Zombie apocalypse. אז מה קורה? יש מצטים וברוכים הבאים לפרק התשיעי בסדרה המטורפת והישנה שלי של משחקים GTA ואני אזכיר לך כמו שאמרתי לכם מפרק ראשון עד הפרק השישי אני עשיתי עם חבר שלי, אפשר להגיד חבר לשעבר MNC Gaming איזה תמונה יפה אז כן חברים, אני עשיתי עם MNC Gaming את הפרקים ופרק שביעי ושמיני עשיתי עם חבר שלי רם ועכשיו מצטרף אליי עוד מישהו אליי וחבר שלי רם, פשוט רם חבר שלי בפרק הזה לא יהיה כולו יוכל לעשות פרק אבל היום יהיה פרק מיוחד, כאילו הוא עם חבר אחר עם ליאור אקסי, אז כן תגיד שלום ליאור שלום אז כן, תקדם את הערוץ שלך What the fuck? תרשו כולם אליי וגם אליו. כן חברים, כמו שאתם רואים, קנינו את הבאטמוביל, באטמוביל ואחר, מה שאנחנו עושים היום... בפרק אנחנו... What the fuck? מה אנחנו, פאפג'י? מה שאנחנו עומדים לעשות היום בפרק, זה שאנחנו עומדים ללכת לתחנת רכבת של הדסיהו שלי, לתחנת רכבת תחתית ונעשה שם קונצים, אז בואו נתחיל. אז כן חברים, עכשיו אנחנו עומדים להיכנס עם הבת מוביל בעוד 3, 2, 1 וואטה פאק אז חברים, אנחנו נחזור אליכם ברגע שאני צריך להשתחרר מפה אוי, קבל איזה דחיפה, נותן לך את האף מוכן 3, 2, 1, בום אני יודע, אין את הכל בום יאללה, מוכן? אז כן חברים, עכשיו הגענו, הצלחתי להשתחרר מזה, לקח מלא זמן אז בוא נחלה ולותר ואני עושים קצת קונצים חכה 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 שנייה אם הליצנים הגיעו לג'יטים צ'יס הגיע הזמן לעשות קונצים אנחנו... שתי... הלאה הצנים הגיעו משטרה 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 אוי שוטר שוטר הלאה שוטר איך מתת? בוא אליי מהר אחי מישהו רוצה נגדי בוא נראה לו מה שכן הדאג רגע השוטר דפק לי נוקאוט יצאתי מבית חולים השתחררתי אבא אכבר הנה הנה הרכבת הלאה אנשים אוו שיט זה פגע בה? לא איפה הרכבת המסיכה הזאת? אוי אהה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 
לי מלא זמן. הנה רכבת! רכבת, רכבת! לא, לא, לא! לא, פשוט היה! היא נסתה! היא נסתה! היא נסתה! מה, חכי, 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 חכי! נוטר! רוץ, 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 קדימה, אנחנו לא משלמים! חכה, נסיעה הראשונה עליי! נהג! שב בשקט! שב בשקט! What the fuck? יש משטרים, שוטרים לזהר! לא, אני לא קשור, אני עומד והכל טוב אצלי. You are the champions. איפה אנחנו? My friends. Oh my god! יש אש ברכבת! כולם לא עזוב את הרכבת! זה אש! בוא בוא תראה מה יש לי. מה? זה הרגע נפל לי? תתרחק, עושים פיגוע. די, די, די. זוז. רגע. אחי, זה הולך לי לצד. תראה, תראה.
אני פה, אני שובר חלונות, אנחנו... על הפיגור, מה? למה? זה היה הפרק להם, אם אהבתם, פרגינו בלייק. נתראה מחר. יאללה ביי.